שלום לכולם, מדבר ברק מפורטל טכנאי מחשבים. היום אני אלמד אתכם על פתרון בעיית ג'יבריש בדפדפן. לא פעם אנחנו נכנסים לדפדפנים ופשוט כל המסך שלנו נראה ככה. אתם רואים? זה הג'יבריש. עכשיו, מה שעומד מאחורי הג'יבריש זה פשוט חוסר תאימות. עכשיו אני אסביר. ברגע שיש לכם את הג'יבריש הזה, כדי לתקן אתם פשוט יכולים לעשות קליק ימיני על שטח מת כמובן בדפדפן וקידוד ולבחור בקידוד המתאים. אתם יכולים לראות פה אם תחצו קליק ימיני על שטח מת עוד פעם ותלחצו הצג מקור אתם תראו שבשורה הזאת אתם רואים? meta-HTTP מקף אקוויב שווה content-tape, content-text-HTML שזה סוג המסמך, char שווה ל-UTF 8. זה הקידוד שלנו, UTF 8. אז UTF 8 זה הקידוד שבעל האתר ישתמש בו ואנחנו נדרשים להתאים אותו לדפדפן. אז אנחנו נלחץ פשוט קליק ימיני, שוב פעם, וקידוד, ונבחר בקידוד, אתם רואים? UTF-8, UTF זה הקידוד שמתאים. נלחץ UTF-8, והופה, נפתרה לנו בעיית הג'יבריש. אני רוצה לציין, גם כתבתי את זה במאמר עצמו, שיש הרבה בעיות לפעמים באתרים שהן לא תמיד תלויות אה, במחשב הביתי. בצורה מקומית זאת אומרת זה לא תמיד הבעיות שיכולות להיות באתרים הן לא תמיד חייבות להיות מקומית במחשב וישר להזמין טכנאי וישר אתם מבינים לא לא זה לא חייב להיות ככה זאת אומרת זה יכול להיות גם בצורה אחרת ושונה כי יש בעיות שהן לא תמיד קשורות ל ל ל ל לגולש עצמו זה יכול להיות מאוד גם להיות שהדפדפן למשל לא תואם ל דפדפנים אחרים. זאת אומרת שאם נניח לדוגמה נכנס לאיזשהו אתר והאתר הזה בדפדפן אינטרנט אקספלורר אתם רואים פה אי זה אינטרנט אקספלורר אם האתר הזה בדפדפן הזה נראה בסדר לא תמיד בעל האתר עשה תאימות לדפדפנים אחרים זאת אומרת, אם ניכנס בפיירפוקס, למשל, אתם רואים פה את האש הזה? זה פיירפוקס. אם ניכנס בגוגל כרום, זה לא תמיד ייראה אותו דבר, אלא אם כן בעל האתר ישכיל ופשוט עשה תאימות לכל הדפדפנים לאתר שלו. כמובן, חשוב מאוד גם, מבחינת אם אתם בעלי עסקים, חשוב גם לבצע תאימות ל... לאתר שלכם לכלל הדפדפנים ולאייפון ולטאבלטים ולכל המכשירים כדי שיהיה יותר חשיפה ואנשים יוכלו להיכנס באמת לאתר ולהשכיל בו ולהבין ולראות מה, מה הם יכולים להיעזר דרך האתר למשל אם זה פורטל טכנאי מחשבים אז הם יכולים להזמין דרך צור קשר ולקבל הצעות מחיר מארבעה טכנאי מחשבים מאותו אזור שלהם כמובן, יכולים גם כאן להיכנס לדף הבית ולראות איזה טכנאים מחשבים יש להם באיזה אזור וזהו. אני מקווה שנהנתם, אני הייתי ברק מפורטל טכנאים מחשבים פורטל מקף-pc.com שלום ולהתראות